ליל הסדר נחגג בקהילות ישראל בדרכים שונות. ברבות השנים הוא הפך למרחב של ביטוי תרבותי של קהילות שונות שמשמרות מסורת של מנהגים מימים ימימה על שולחן החג. זהו בדיוק הזמן להזמין את תלמידי הכיתה לחגיגת תרבות סביב שולחן ליל הסדר, שבה יוכלו להעמיק בסיפורים הקשורים להווי התרבותי שלהם. ביחידה הזו נברר איך ניתן ללמד פסח בהקשרים תרבותיים שקשורים לרכיבי הזהות של התלמידים שלנו, ומהו כוחה של מתודת הסיפור בהעמקה בעולמם התרבותי של התלמידים. במשפחה המרוקאית שלי משמרים מנהג קדום שמתבסס על זיכרונות ממסורת יהדות מרוקו. בעוד כמה שעות נשב כולנו סביב שולחן בבית ההורים ונשיר בבהילו יצאנו ממצרים, על לחמניה בני חורין יללה. בבהילו יצאנו ממצרים, על לחמניה בני חורין יללה. זהו נוסח יהדות מרוקו. אבא שלי, ראש המשפחה, יניף את קערת הסדר מעל ראשי כל המסובין, והנשים, גם חלקן לא נגרע. הן ילוו בקולות צהלולים ובעגה המרוקנית זררת את הטקס המסורתי. במשפחות של קהילת ישראל הענפה מושרשים ריטואלים תרבותיים שמתבססים על זיכרונות מארץ המוצא של המסובין בשולחן החג. בפסח מספרים ביציאת מצרים. סיפורי הזיכרונות התרבותיים הם גורם מזמן מצוין כדי לעצב בכיתה חוויית לימוד בהקשר תרבותי סביב שולחן ליל הסדר. בין הערביים, בערב חג הפסח, ראיינתי את אבא שלי על זיכרונות הילדות שלו מליל הסדר במרוקו, שהיום משמשים קרקע פוריה לשימור מסורת יהדות מרוקו בשולחן החג המשפחתי שלנו. זו דוגמה מצוינת למשימה שניתן להציע לתלמידים בכיתה, שתחבר אותם לסיפור השורשי של משפחתם ערב חג הפסח. את הראיון עם אבא שלי קיימתי בהתרגשות ובעניין גדול. ראיונות כאלו יוכלו לקיים גם תלמידים בכיתה עם הוריהם. משימה שכזו מזמנת זמן הורי ילד, מרכיב כל כך משמעותי בעידן שבו הורים פחות ופחות פוגשים את ילדיהם לשיח אישי. באירוע שיא בבית הספר יוכלו המורים להקרין את סרטוני הראיונות בסדר כיתתי משותף, ולקינוח הם גם יוכלו להזמין את הורי התלמידים לשבת סביב שולחן הסדר ולהיחשף לעושר התרבותי של קהילת הלומדים בכיתה. מרכיב נוסף שדרכו ניתן ללמד את פסח בהקשרים תרבותיים קשור לאוכל. כל מאכל מסורתי נושא בחובו סיפור תרבותי. לכן האוכל הוא אמצעי נהדר שבאמצעותו ניתן להתוודע לסיפור. שולחן ליל הסדר בקהילות ישראל הפך למרחב של עושר קולינרי תרבותי שמספר את סיפורי התרבות של הקהילות השונות. את שולחן הסדר בכיתה נוכל להפוך לשולחן של חגיגת תרבויות. נזמין את התלמידים לישיבה משותפת סביב מאכלי חג פסח מסורתיים שמלווים את שולחן הסדר שלהם. כל תלמיד ילווה את המאכל התרבותי שלו בסיפור משפחתי ששמע מן ההורים או אפילו מסבא או מסבתא. כך האוכל יהפוך גם להיות לגשר בין דורי ולגשר חברתי, והסיפור המשפחתי התרבותי יסייע לבניית הגשרים הללו. מעבר לאוכל, קיימים מנהגים נוספים שמבטאים את הסיפור התרבותי של קהילות ישראל סביב שולחן ליל הסדר. למשל, נוכל לשלוח תלמידים לבצע מחקר בהיקף זעיר, שבמהלכו הם יעמיקו במנהגי ליל הסדר השונים בקרב קהילות תרבות שונות באמצעות ראיונות. אז לסיכום, חג הפסח מזמן שימוש במתודת הסיפור בכיתה, כאמצעי להעמקה בעולם התרבותי של התלמידים, לליטוש הזהות שלהם, ובכלל להעצמת החוויה הלימודית בכיתה. במברג טוען שהסיפורים הקטנים מרכיבים את זהות האדם.
אז מה אתם אומרים? הייתם מקדישים שעת סיפור בכיתה לטובת העניין?